אז הוא היה כזה אדם גדול מאוד ומבין בכל הזה. יש לו גם פסיקות מיוחדות, היה אמיץ בפסיקה שלו. הוא חיבר 3 חלקים על אוצר המכתבים, ושם רואים את הגדלות שלו בכל תחומי החיים. ויש לו כל מיני שאלות מאוד מיוחדות. אני, בקשר לפרשת שבוע, אז אנחנו נמצאים בשבוע שעבר, קראנו את הלידה של משה רבנו. אז יש פה שאלה מעניינת, מישהו שאל אותו. רוצים לשמוע את השאלה? זה נמצא באוצר המכתבים, חלק ג'. הוא נשאל שאלה כזאת. כאשר שאלת, כי שמעת מדרש אחד דבר פלאי, כי בתיה בת פרעה, בתיה ולא בתיה, איך אני יודע זה בתיה ולא בתיה? בגלל שבדברי הימים שהיא מוזכרת כתוב לה בתיה. אז בסדר? אז הוא שאל אותו ככה, שמעת מדרש אחד דבר פלאי, כי בתיה בת פרעה הייתה אחותו של משה רבנו. מישהו שמע את הדבר הזה? הדבר המפליא הזה, שבתיה הייתה אחותו של משה רבנו. ולקחה פרעה לבת מפני יופייה. וכאשר שאלת אותו, מניין לו, כלומר, הוא שמע את זה מי זה בן אדם, שהוא אמר לו, מאיפה לך הדבר הזה, ההמצאה הזאת שבתיה הייתה ביתו של אחותו של משה? השיב שכן ראה על ספר כתוב, והוא לא זוכר מאיפה הוא ראה את הדבר הזה, והוא שואל את רבי יוסף מסעס, הוא שואל אותו, האם זה נכון, האם זה כתוב באיזה מקום שבתיה הייתה אחותו של משה? תשובה, תראו מה אומר הרב. אומר דבר זה הובא בספר מדרש תלפיות, אות ב'. בזמנו, זה לא היה גוגל, תזכרו, לא היה גוגל, לא היה כל מיני קבצים ששמורים, אתה לוחץ את השם, יוצא לך כל מיני דברים, תארו לכם שהוא כבר זכר, גם הוא אומר לו, אז הדבר הזה נמצא בספר מדרש תלפיות, אות ב' ענף, בתיה וציפורה, אומר לו בדיוק את המקום המדויק, זה לא יומן. שהבן אדם הזה כמו אנציקלופדיה מהלכת, הוא לא צריך ללחוץ על שום כפתור כדי לקבל מידע. וזה לשונו, עכשיו הוא מביא לו את הלשון של ספר מדרש תלפיות. בתיה בת פרעה וציפורה בת יתרו, היו 2 אחיות תאומות. ככה כתוב שם, מדרש תלפיות, ציפורה ובתיה היו 2 אחיות תאומות, ונולדו עם משה. זה לא שמעתי בחיים שלי, אבל ככה כתוב שם, הם נולדו עם משה. ולקחון פרעה ויתרו כאסופים מן השוק. כלומר, לקחו אותם ככה, כמו שמוצאים מישהו בחוץ, ברחוב וזה, ולוקחים אותו, אז ככה גם אותם. מחמת יופיין, הם היו יפות, והיו להם לבת. בדין תורה, כלומר, ציפורה לקח אותה יתרו, ואת בתיה לקח פרעה. בדין תורה גוי נושא אחותו, והיה משה מותר לקחת בתיה. זאת אומרת, לפי דין תורה, שעדיין לא היו, עם ישראל עדיין לא ניתנה התורה, הגויים מותר לו להתחתן עם אחות. אתם יודעים, דרך אגב, בהלכה הידועה, שגר שנתגייר, נגיד משפחה שלמה התגיירה, אח ואחות התגיירו, בעיקרון מן הדין מותר להם להתחתן, כי כל גר שמתגייר הוא כתינוק שנולד, בסדר? עכשיו, ברגע שמתגיירו, אז הוא יכול להתחתן, אבל למה? אמרו חכמים, למרות שמותר בדין תורה לגר וגיורת אחים להתחתן, לא התחתנו, למה? שלא יגידו הגויים שקדושתם קדושה מקדושת ישראל. זאת אומרת,
שיגידו, אצל היהודים מותר להתחתן אח ואחות, אז אצלנו יותר טוב, לכן גזרו שלא להתחתן אח ואחות. בעיקרון זה, גר שמתגייר זה כתינוק שנולד. אם כן, אז משה יכול היה בעצם להתחתן בתיה, אבל הוא לא התחתן איתה. למה הוא לא התחתן איתה? אבל אחרי אשר הוא טמאה בגילוי עבודה זרה, היא הייתה בתוך בית של פרעה שם מלא עבודה זרה, אף על פי שירדה לרחוץ בגילוי את אביה, אבל היא בעצם, אנחנו יודעים לפי המדרש, למה כתוב שהיא ירדה לרחוץ ביאור, לא באה לה פתאום לשחות, אלא הכוונה שבאה כלומר להתנקות מהעבודה זרה. מכל מקום נשאר בה קצת, לקח לו נכנסה לא יודע. ועוד שלא רצה ייקח שתי אחיות. טוב. כלומר, למה הוא מסביר? זה הרי אתה אומר שהוא לא קיבל את התורה. הוא אומר, זה היה אחרי שהוא ראה את הנבואה, אז הוא לא יכול להתחתן משתי אחיות. כלומר, אחרי שהוא התנבא בסנה, שהוא עתיד לקבל את התורה, הוא אומר, רק כזה שהוא אמר לו בסנה, אתה תעבוד כאן, אז לכן הוא עדיף לא לקחת אותה. אבל בעיקרון, כך אומר רבי יוסף, עליו השלום, שבעצם היא הייתה אחות. כשנכנסתם לזום, היה כתוב שם, היה כתוב חכה לכניסתך על ידי המורה? לא היה כתוב? טוב, לא, כי זה לא זום רגיל, זה זום של משרד החינוך, אני מקווה שהוא לא יפסיק. כאילו... כתוב נריה, תמתין שנריה יכניס אותך. כן, נריה זה החתן שלי, אז הוא נתן לי את הזום שלו ממשרד החינוך, זה לא אמור להפסיק. זה לא אמור להפסיק, טוב, בעזרת השם. טוב, בקיצור, נתחיל את העניין שלנו. אז מה שלפני שנתיים בשיעור שנדרש להסיר בקצרה, אזכיר בקצרה מה למדנו בדברי האור החיים הקדוש. אני לא אקרא את הכל, כי כבר למדנו את זה, מי שרוצה, שלחתי את זה בסרטון השבוע בקבוצות של הוואטסאפ. רק מה שכתוב שם, שהאור החיים הקדוש אומר על הפסוק, פרק ו' פסוק כ"ו, הוא אהרון ומשה אשר אמר אדוני להם הוציאו את בני ישראל מארץ מצרים והציעו אותם. עכשיו אז מה שהוא אומר, בקטע הקודם הוא שואל למה הפעם קורא להם, גם רש"י מדבר על זה, למה הפעם מוזכר משה ואחר כך אהרון, או פעם אהרון אחר כך משה. אז מה שהוא אומר, פירוש ששקולים הם, ולמה שקולים זאת אומרת זה אותו דבר, זה אותו דבר, כן? זה הכוונה שקולים, כמו אתה לוקח משקל של פעם, המשקל של פעם, לא יודע, היום צעירים לא יודעים מה זה, של היום מה זה משקל של פעם, אבל אתם כבר חטיארים כבר זוכרים מה היה בפעם,
אז המשקל של פעם, את זוכרים אותו, הוא לא עם הזה, לא עם המחוג הזה, לא, יותר קודם מהמחוג הזה. בלנס קוראים לו, זה ששתיים, יש שתי צלחות, שתי צלחות, אלה שהיו מוכרים אבטיח, אבטיחים בעגלות. מה? כן, כזה, אבל כאילו זה שניים, זה כזה, שמים על כף, צלחת אחד היו שמים את מה שאתה רוצה לשקול, וצלחת היו שמים את הברזלים. זה קדם למחוג הזה, המשוכלל הזה, המשקולת הזה של הזה. טוב, היו ימים יפים. בקיצר, אז זה נקרא שקולים, זאת אומרת, זה נקרא שהם אותו דבר, כאילו זה פלא, ככה ניגע בדבר הזה, מה זה יכול שהם שקולים? הרי התורה בעצמה מעידה שמשה היה אלוהים נביא כמשה. רק בקיצור, מה שאומר אורחם הקדוש, שפעם מקדים את זה, פעם מקדים את זה, המסקנה של אורחם הקדוש הם פחות או יותר שווים, ומה שקרה, למתי הם נהיו שווים? אחרי שמשה סירב. אחרי שמשה סירב ללכת, בהתחלה הקדוש הוא רצה שמשה ידבר לפרעה, והארון ידבר לעם ישראל. גם אחרי שהוא אמר שהוא הסכים שהארון יהיה, אבל לא שהארון יהיה לגמרי, רק אחרי שמשה התעקש, לא רוצה גם את זה, לא רוצה ללכת לפרעה, ואז הוא אמר לו, אני הרס שפתיים, אומר, ואהרון אחיך ידבר אל פרעה, כי גם פרעה מלבד העם, עתה הושבו אהרון ומשה במצווה זו. אפשר להבין, הושבו בעניין הזה, בשליחות הזאת, עכשיו משה ואהרון שווים. בסדר, אז מה שאומר, ומה שהקפיד הקדוש ברוך הוא על משה, ממשיך הרב ואומר, על שלא עשהו למשה, שכל כך השתדל השם עם משה, לעשות את הכל. כלומר, השם רצה שמשה יעשה את הכל, גם ידבר לפרעה, גם ידבר לבני ישראל, לעשות את הכל, ומשה לא הסכים, מתוך ענווה כמובן. אולי הוא אומר, כי לזה אמר הכתוב, ויהי לשון צער, כי העניין יגיד, כי יתרון גדול היה אם משה עושה הכל. אומר אורחם הקדוש, היתרון גדול אם משה היה עושה את כל הדברים האלה, היה יתרון גדול. מה היתרון הגדול? היה בונה ונכנס לארץ ישראל, ובונה את בית המקדש, דיברנו על זה, והרחבה בשם. עכשיו, יש דברים מעניינים שאני ראיתי, שכבר יש כאלה מקשים על רש"י, כי רש"י הביא את זה, זה לא רש"י בעצם, זה מדרש לפניו, שאומר שהם הושבו יחד, כלומר הם שקולים יחד. וככה הוא מביא גם או הארץ והשמיים, או מביא דברים אחרים, אברהם, יצחק ויעקב, לא תמיד בסדר הזה, אברהם, יצחק ויעקב, לפעמים יעקב בסוף מתחיל ראשון, יעקב, זכרתי פרטי יעקב, פרטי יצחק, הוא מביא כמה מקרים כאלה, גם אפילו כלב בן יפונה וישוע בן נון, גם מגיד ששניהם שקולים זה וזה. כן, גם הוא אומר, לפעמים את התורים או בני יונה שכתוב בתורה, הוא מביא שהכתב סופר, כתב סופר זה הבן של החתם סופר.
חתם סופר רבי שמעון משה סופר, הבן שלו זה, אני חושב, רבי שמעון, משהו כזה, הוא סופר, הוא כתב, הוא מביא וכתב אשלה, איך זה יכול להיות? הוא אומר, אשלה זה רבי יהושע הלוי הורוביץ, אשלה הקדוש מה שאומרים, כן? הוא מביא שקשה ממקרא מפורש, הקשה אשלה הקדוש מקשה מפסוק מפורש, הרי כתוב ולא קם נביא עוד כמשה. איך זה יכול להיות? איך אתה אומר מצד אחד שהם היו שניהם שקולים, זה אותו דבר, זה אותו דבר משה, ולא קם נביא כמשה. כתב שהיה זה אחר זה כשקיבל משה התורה. עכשיו שקולים היו. כלומר, כל זה מה שאומר, מתרץ אשלה, שמה שכתוב, ולא קם נביא כמשה, זה אחרי קבלת התורה. אבל עכשיו, לפני קבלת התורה, לפני יציאת מצרים, הם שקולים. זאת אומרת, אחר כך כבר הם לא היו שקולים. אבל במצב, במציאות הזאת כרגע, לפני יציאת מצרים, שבאים לפני פרעה, הם שקולים. ואז הוא שואל עדיין, ועדיין קשה, אם כן, למה בחר השם במשה לשולחו, וניח אהרון שהיה גדול ממנו בשנים? כן, אז למה השאיר את אהרון? מההתחלה, זאת אומרת, למה מלכתחילה לא בחר באהרון, שהוא גדול ממשה? משה אמר, שלח נא ביד תשלח. מה זה שלח נא ביד תשלח? שהוא היה רגיל לשלוח את אהרון. כלומר, אחד הדברים, כאילו, שמשה היה לו קשה, שהוא היה רחוק לפחות, לפי ההיגיון, וגם לפי ההסבר של, יש אומרים שהוא ברח מפרעה, יש מסורת בדרך חז"ל, שהוא היה בין 18 ל-20, שהוא ברח מפרעה. עכשיו, הוא הופיע עכשיו לפני פרעה, היה בין 80. 60 שנה הוא לא היה במצרים. מי שהנהיג את העם בצרות שלהם זה אהרון. לא סתם הוא אומר למשה, סליחה, לא סתם הוא אומר משה להשם, אומר לו שלח נא ביד תשלח. ברור, אתה רגיל, מי רגיל לשלוח? הרי אתה השם מנבא, הרי אהרון הוא נביא. ואתה, כל השליחויות שלו של מי שעשה, זה אתה עשית, זה כלומר הוא עשה, מה אתה עכשיו נותן לי? אז הוא אומר פה, אם כן, למה הוא אומר מלכתחילה, למה בחר בן משה לשלחו והניח אהרון, שהגדול מן בשנים, היה שולח כבר את אהרון? ומשה אמר שלח נא ביד תשלח, ורגיל לשלוח. ולכשביק לאהרון על כוכך, כלומר מזה אומר השלה, מזה שהוא השאיר את אהרון ולא נתן לו את התפקיד אלא למשה, משה גדול ממנו בחוכמה ומעלה. זאת אומרת, משה הגדול מאהרון בחוכמה ומעלה. ואיך אמר כאן, הוא מקשה, איך אמר כאן ששקולים היו? וצריך להיות, ונראה לי שמתחילת השליחות היה אהרון פחות ממנו. ככה מתרץ הכתב סופר, אומר, על הקושיה הזאת, אומר שנראה שהאהרון, בתחילת השליחות היה אהרון פחות ממנו, אבל אחר שראה אהרון ושמח בליבו ולא התקנה בו, וגם הלך עמו והיה לו לפה מול פרעה, ולא בוש מפני פרעה, שהיה מכירו, והיה לו לגנאי, ואהרון סבל כל זה לכבוד השם, אז נתעלה אהרון והיה שקול כמשה. אומר הכתב סופר, אומר, מתי אהרון הגיע למדרגה גבוהה? באמת משה היה קודם היה גדול ממנו, אבל כשהוא אמר לו, שלח לה ביד תשלח. וכשהוא ראה את משה, הוא שמח בליבו. עכשיו, הוא לא שמח בליבו, זה אומר שאהרון לא קינה באחיו, הוא ידע שאחיו גדול ממנו, הוא היה שלם עם מה שהשם קבע, שהשליחות תיפול לאח שלו הקטן. וזה, אומר הכתב סופר, זה מה שגרם לאהרון להתעלות ולהגיע למדרגה של משה, לפחות במצב הזה. זאת אומרת, מה שגרם לאהרון להתעלות ורעך ושמח בליבו, והוא היה הולך לפרעה, הרי פרעה מכיר את אהרון. אומר לו, מי אתה בכלל? כאילו, זלזל בו. הוא אומר, מוכן לסבול את הכל, כל הביזיונות של פרעה, שהוא מכיר את אהרון, לכבוד השם. לכן הוא התעלה כל כך, והתעלה אהרון והיה שקול כמשה. וזהו שאמר, הוא אהרון ומשה, הם המדברים, הוא משה ואהרון. שקולים היו עכשיו, בעת שהלכו בשליחות. והתספר, מה שכתוב, היו ביום דיבר השם אל משה, שאין לו המשך לכאן להכיל, ולענן לזה, דאמר שהיה זה, שנהיה שקולים ביום אשר דיבר השם אל משה, בארץ מצרים, וניח אהרון על שקולים.
מאחר שכבר אהרון שמח בלבו בגדולתו של משה, והלך עמו לדבר אל פרעה. ולא בושה, אז אהרון השקול, אבל כשדיבר השם למשה במדבר לא השקול. לכן הוא אומר, מה שכתוב, ויהי ביום דיבר אדוני אל משה בארץ מצרים, מה היה? אז הוא אומר, רק באותו יום, תראה איזה חידוש שלו, של הכתב סופר, רק באותו יום, ביום השם דיבר, אותו יום הוא היה, כלומר באותו זמן הוא היה שקול כנגד משה, אבל אחר כך במדבר כבר הוא היה שקול. זאת אומרת, הוא מקשר בין הפסוק הקודם, הוא אהרון ומשה, הפסוקים הקודמים, הוא אהרון ומשה, אשר אמר עדיין, הוציאו את בני ישראל ממצרים צאותם, הם המדברים אל פרעה ביחד, הם שווים. מתי זה השווים, הוא אומר הכתב סופר, זה דווקא ביום דיבר אדוני אל משה בארץ מצרים. זה רק באותו, כלומר, בזמן שדיבר בארץ מצרים, הם היו שקולים, אבל אחרי זה, כבר הם לא היו שקולים. בסדר? אז זה דברי הכתב סופר. יש דברים מעניינים בהמשך, אבל אני רוצה לראות בספר אחר. בספר המלבים על פרשת, דרך אגב המלבים, תחפשו בגוגל על המלבים, החיים שלו, הוא חיבר הרבה ספרים, הוא חיבר על כל התנ"ך, זה דברים מדהימים, ועוד כמה ספרים, קראו על החיים שלו, היו צרות צורות, המשכילים רדפו אותו, הוא היה בבית סוהר, הוא היה ברומניה. מעניין, מרתק לקרוא את החיים של מלבי. בקיצור, הוא כתב פרשנות על התורה, על התנ"ך, הוא אומר ככה, ויהי ביום דיבר אדוני אל משה, וידבר אדוני אל משה. רוצה לומר, וזה שצירף אהרון אל משה, שיהיה שותף עמו גם בשליחות אל פרעה, זה לא היה תחילה. שימו לב, זה ממש דומה, לא יודע אם הוא ראה את האור החיים הקדוש, כמה פעמים אנחנו פגשנו הפירוש שלו מתאים לאור החיים, אבל פה תראו מה אומר כמעט אותם מילים. וידבר אדוני אל משה, רוצה לומר, וזה שצירף אהרון אל משה, שיהיה שותף עמו גם בשליחות אל פרעה, זה לא היה תחילה. כמו שכתוב בפסוק י"א, שתחילה רצה השם, שמשה לבדו ילך בשליחות אל פרעה, שאז היה שליחות מעלה יותר, כלומר אם משה, ממש דומה לאור החיים, כלומר אם היה הולך לבד, השליחות, כלומר אם משה היה הולך לבד, השליחות שלו הייתה נעלת יותר. אם מצד הפלא, מה אומר מצד אחד שהפלא, אפשר להזיר, מה המעלה הגדולה, אם משה היה הולך לבד, מצד הפלא ששליח הרס שפתיים וגומר, וגר בארץ יעמוד לבדו לפני מלך ושרים והם יחתו ויבעלו מפניו. כלומר הפלא הגדול שבן אדם שהיה הרס שפתיים והוא גר, כלומר זר, אף אחד לא מכיר אותו, יעמוד לפני המלך שתזכרו, מלך פרעה זה לא שם, זה מעצמה של התקופה הקדומה, מעצמה גדולה של כל השרים הכי חשובים, לעמוד שם והם נבהלים מפני הבן אדם הזה, זה פלא גדול, פלא עצום. זה מצד אחד אם היה הולך לבד. יש עוד אפשרות להבין את זה, מה הפלא הגדול, שאם מצד שהמופתים היו חזקים יותר, אם היו נעשים עם משה לבדו בלא אמצעים. כלומר, כפי יתרון מעלת משה על הארון. כלומר, אם המופתים היו נעשים על ידי משה עצמו, לא על ידי מתווך. כלומר, הארון הוא המתווך. משה הוא בעצם שליחו ישירה של הקדוש ברוך הוא. אז אם זה היה נעשה על ידי משה עצמו, זה היה יותר נעלה מאשר נעשה על ידי שליח של שליח, שזה הארון. ושינוי הזה שישלח את הארון עמו אל פרעה, זה נתחדש בדיבור האחרון שדיבר השם אל משה. כלומר, זה שהארון צריך ללכת לפרעה, זה דבר שהתחדש בסוף. וזה שכתוב ויהי רוצה לומר, וזה נתעבר מתחדש ביום דיבר. על הפסוק אומר את זה, ויהי ביום דיבר השם. מה זה ויהי? נהייתה הוויה חדשה. מה נתחדשה? ביום דיבר השם אל משה בארץ מצרים, כי עד הנה לא דיבר עמו בלשון דיבור, רק בלשון אמירה. ויאמר השם אל משה, שהוא מדרגה שבילה, שבלשון זה דיבר עם כל הנביאים. בסוף דיבר בלשון דיבור שבו נתייחד משה לבדו, והיו שתי דיברות. זאת אומרת, עד עכשיו ויהי ביום דיבר השם אל משה, כן? דיבר השם אל משה, ויש הבדל בין ויאמר אל משה, אלא דיבר אל משה. דיבר אל משה, זה
דבר שהתייחד משה לעומת שרן, וכל הנביאים התנבאו ביום והבירה. משה התייחד שהשם דיבר איתו. מה המיוחד בזה? מה שכתוב, וידבר אלוהים אל משה ויאמר אליו אני השם, והשני וידבר אדוני אל משה וידבר אל פרעה מלך מצרים. ואז מה ענה לו? אז השיב משה לפני הם בני ישראל לא שמעו אליי, ועד ציווה השם, ככה הוא אומר, הרי בני ישראל לא שמעו אליי, ואיך ישמעני פרעה, ואז ציווה השם את אהרון שיהיה שותף עם משה בשליחות אל פרעה. וזה שכתוב שזה שעשה אהרון שותף בשליחות אל פרעה היה ביום דיבר השם אל משה בלשון דיבור. כלומר, מתי אהרון קיבל את השליחות הזאת להיות שותף עם משה? ביום דיבר השם. באותו יום שהשם דיבר אל משה ברמה גבוהה מיותר מאשר רגיל. הוא מפרש בזה מה היה הדיבור, כלומר הוא מפרש בהמשך הפסוק מה היה הדיבור שדיבר השם עם משה. ודבר השם עם משה לאמור אני אדוני, הוא הדיבור הראשון שאמר עליו אני השם, והודעות ששירותו יהיה על ידי שם הוויה, אני השם, שם הוויה, שהוא מודה שיעשה ניסים מפורסמים ויראה באספקלא מרים. כלומר הדיבור הוא ברמה גבוהה, כלומר בראייה ברורה, והדיבור השני ידבר אל פרעה מלך מצרים את כל אשר דובר אליך. בקיצור יוצא לנו כאן, שדבר מעניין שאומר זה מאוד דומה לאורחם הקדוש, שהשליחות שאהרון קיבל זה רק אחרי שמשה לא רצה ללכת לעשות שלח. אם היה עושה בעצמו את השליחות, זו הייתה שליחות יותר נעלה, יותר מיוחדת, מאשר שליח בתווך עושה את המופתים שהשם אמר. אז מצאתי בעוד ספר, מצאתי בעמק דבר, בנציב איבולוז'ין, רבי נפתלי צבי ברלין. אז קודם מצאתי לא בפרשת השבוע, אלא בפרשת הוא אומר בפרשת תצווה, זה עוד בעזרת השם עוד כמה שבתות, ככה באמצע העניין שהוא מסביר את העניין הזה של המשכן, תצווה זה הציווי על המשכן, חלק מהציווי למשכן, הוא מביא פה עוד ראוי לדעת, תראו מה הוא כותב פה. למשה ואהרון היו נחשבים לחברים. מה אתם אומר הנציב? אומר שתקראו לכם שמשה ואהרון היו חברים. מה פירוש? מה המשמעות של הדבר? חברים. יודעים שיש הבדל בין, יש רב ותלמיד, ויש תלמיד חבר. כלומר, תלמיד חבר זה יותר גבוה זה לא רב ותלמיד, זה התלמיד חבר שהוא קרוב אליו ברמה, לאותו רב, תלמיד חבר, שהוא חבר. אז מה שהוא רוצה להגיד פה, הנציב שמשה ואהרון לא היו, אהרון לא היה תלמיד, זה מוזר, אבל זה מה שהוא אומר פה הנציב, שאהרון לא היה תלמיד של משה, הם היו חברים, תלמיד חבר, כן? כי זה תניא באבות. עכשיו, מאיפה הוא מביא את ההוכחה? הביא בהוכחה, כי זה תניא, למדנו באבות דרבי נתן. אבות דרבי נתן זה מדרשים על פרקי אבות. אין גמרא על פרקי אבות, אבל הביאו כל מיני מדרשים מפוזרים, קיבצו אותם, ונקרא אבות דרבי נתן. פרק כ"ז, מה כתוב שם? מנין שכבוד חברו יהיה חביב עליו כרבו. שנאמר, ויאמר אהרון אל משה מי אדוני. כלומר, מאיפה לומדים? כתוב שם באבות דרבי נתן, מאיפה לומדים שכבוד חברו יהיה חביב עליו כמו רבו? כלומר, החבר שלך תתייחס אליו כמו רבך, למרות שהוא חבר שלך. מאיפה למדים את זה? מהפסוק בפרשה שלנו. לא בפרשה הזאת, בספר במדבר. ויאמר אהרון אל משה בי אדוני. מה אומר לו בי אדוני? הרי הוא מה הוא? הוא אחיו הקטן ממנו. הרי משה היה יותר קטן מאהרון. אלא שעשהו רבו.
אז זה עד כאן דברי המדרש, מה שמובא שם. זאת אומרת, מכאן למדים בעצם שמשה, הם היו חברים, מה שרוצה להגיד, הם היו חברים, הוא נתן לו כבוד כאילו רבו, אבל בעצם הם היו כמו תלמיד חבר. הטעם בזה, אף על גב שהארון היה צריך לגמרא. מה זה גמרא? הגמרא בזמן לא הייתה גמרא, היה דבר השם אל משה. אז הגמרא, הכוונה פה, הלימוד שהשם לימד את משה, את התורה שבעל פה, נכון? הוא לימד אותה, הארון היה צריך את זה. מאיפה הארון היה לומד את זה? מאיפה הארון היה לומד את זה? מפי משה, למרות שהוא למד את הפירוש של התורה שבכתב ממשה, כמו שאומר פה, אף על גב שהארון היה צריך לגמרא, זה משה, הפירוש של התורה שבכתב מפי משה, שמשה למד את זה מפי השם, מכל מקום, אחר ששמע, שוב לא היה נצטרך לו לסברה. אחרי שהוא שמע את כל הדברים שהוא הסביר לו, הוא לא צריך סברה. מה זה סברה? הבנה, להבין דבר מתוך דבר, זה הכוונה. והיה גדול בישראל כמשה. ככה הוא אומר, אחרי שהוא למד ממשה, הוא היה כמוהו. אלא שגדלותם בתורה לא הייתה באופן אחד. כלומר, הגדולה של שניהם בתורה לא היה באופן שווה. בכוח משה היה נעלה, בכוח הפלפול לחדש דבר מה שלא שמע בקבלה. קבלה הכוונה מה שקיבל מהשם. כלומר, הכוח של משה היה שהוא מתוך דברי השם, קבע פסקי הלכה, למרות שהשם לא אמר לו לפעול. זה הכוח של משה, זה כפלפול. על ידי הכרח והפלפול, כדאית בן דרים, כמו שלמדנו במסכת נדרים, לא ניתנה תורה אלא למשה ולזרעו. משיג ההוא בפלפולה בעלמא. זה היה הכוח של משה, לפלפל בתורה. והארון היה נעלה בכוח הסברה לדמות מיתא למיתא לכוון האמת. הארון היה לו כוח אחר בלימוד, שהוא היה יכול לדמות דבר לדבר, כלומר מקרה למקרה ולהשיג ממנו הלכה. וזהו על פי דבר השם לארון, ולהורות את בני ישראל. התפקיד של הארון זה להורות. ועיקר ההוראה בשעתו אי אפשר לחדש כל שאלה בפלפול, אלא על ידי סברה ולדמות מיתא למיתא. כלומר, העיקר הלימוד זה שהסברה מחשבה ולדמות דבר לדבר. ובזה הכוח היה יחיד באותו דור. אפילו משה לא היה את הכוח של הסברה כמו שהיה אהרון. עד שעלה פעם אחת על משה. שפעם אחת הוא ניצח את משה וויכוח שהיה ביניהם. בצורה מאוד מכובדת, אבל הוא ניצח אותו. אהרון ניצח את משה בו שעיר החטאת, שהוא נשרף, ואומר לו, למה משה כעס עליו, למה לא אכלתם? אז אהרון הסביר לו, אז הוא הסביר לו בסברה, למרות שהוא לא קיבל את זה ממנו, לא קיבל את זה מהשם, אבל מסברה, ואז הוא ניצח, ומשה הסכים על מה שהוא אמר. בספר הדברים שהיו משה ואהרון, שני ראשי סדום ישראל, זה בכוחו, זה בכוחו. בקיצור, ככה הוא מסביר את ההבדל בין משה לאהרון, ככה מה שהדבר המעניין בדברי הנציב כאן, שהוא אומר ששניהם, למרות שהוא קיבל, הרי לאהרון לא היה ספרים, כלומר, איפה הוא למד את כל התורה שבעל פה? את הגמרא, אבל למרות שהוא לא רבו, זה מפליא, אני לא כך מבין את הרב, איך זה יכול להיות, אם הרי ידוע שאפילו למד בחברו הלכה אחת, דבר אחד כבר קורא רבו, לא כמו דוד, איך זה יכול להיות, למרות שהוא למד את התורה שבעל פה ממשה, שמשה למד את השם, הם חברים. אבל זה דבר, אני עכשיו חוזר לנציב בפרשה שלנו, פרשת וירא. הוא אהרון ומשה, אומר, הוא אהרון ומשה, למה הקדים פה הוא אהרון ומשה? אומר לפי הפשט של הפסוק, זה למה כתוב הוא אהרון ומשה, ופה כנגד עם ישראל. מי הכיר את עם ישראל במצרים? את מי הוא הכיר? את אהרון, את משה? הוא הכיר את אהרון, לכן הוא כותב הוא אהרון ומשה. בעיני מי? בעיני עם ישראל. בעיני עם ישראל הוא אהרון ומשה. משה הם לא הכירו, מאיפה הם יודעים מי זה משה? כן? 60 שנה לא היה איתם, אז נשכח. הוא אהרון קדם למשה.
גם לא הכירו, שידעו, כלומר, את אהרון הם ידעו שהוא נביא, הכירו אותו, היה יוצא והיה לפניהם, כאילו הוא משרת את עם ישראל, הוא היה דובר שלהם, מבקש את הבקשות שלהם, אז הם הכירו אותו, ידעו שהוא קדוש, הגדול שלו הוא נביא, אבל משה, שהוא גדל, גם אמרו, יגידו לו מה, משה גדול, איזה משה גדול? אחד שגדל איפה? גדל בבית פרעה, מקום מתונה, בעבודה זרה, אתה רוצה להיות קדוש? הם לא הכירו, לכן כתוב, הוא אהרון ומשה, כלומר, בעיני ישראל, אהרון הוא גדול ממשה. אחר כך כתוב, הוא משה ואהרון, אומר הרב, בעיני פרעה, מעולם היה גדול משה מאהרון, שהוא ידע, שמו וחוכמתו מכבר, מה שאין כן שם אהרון. את אהרון פרעה לא העריך, הוא הכיר אותו, הוא לא ידע שהוא כזה גדול, אבל הוא ראה את משה, הוא העריך אותו. אז כנגד, אז לפי הפשט אומר הנציב, אז כנגד עם ישראל שהוא הכיר את אהרון, לכן כתוב הוא אהרון ומשה. וכנגד פרעה שהוא העריך יותר, הוא הכיר את אהרון, אבל לא העריך יותר, כי הוא זיזל בו, כי אחד שבא כל הזמן אתה מכיר אותו, אז מי אתה בכלל, תלך מפה וזה, אבל משה שהיה חדש בשבילו, פתאום הוא רואה שהוא עושה דברים, הוא עושה נפלאות, אז הוא העריך אותו יותר, אז כלפי פרעה, הוא משה ואהרון. אז עכשיו הוא מסביר, אז מה שכתוב, ויהי ביום דיבר השם, ויהי ביום דיבר השם אל משה, מה זה, מה משהו, ומה היה? אז הוא אומר, זה היה רק עד אותו יום, אחר כך התחלף כבר העם לא הכיר אז את משה, העם לא הכיר את משה, כבר אחר, ויהי ביום, זה היה מתי שהעם העריך את אהרון יותר ממשה, זה היה באותו יום, אבל אז אותו יום שמשה בא לפניהם, ודיבר אליהם, אמנם אהרון דיבר, אבל הוא בא למשה וראו אותו, את הקדושה שלו, הקדושה של משה, ואת המעלה הגדולה שלו, אז משה הוא קודם לאהרון. זה אומר לפי הפשט, אבל לפי הדרש, אומר, פירש רש"י, מביא הנציב, אומר, פירש רש"י, לומר ששקולים כאחד, וזה פלא, הוא יודע שגדול משה מאהרון, בסדר? אז פה הוא מסביר את העניין הזה שכל אחד בעניין שלו, אהרון היה גדול ממשה בהקרבת הקורבנות, כן? בהקרבת הקורבנות. מעניין שהוא מביא פה בהמשך שאומר למשה, הנה אהרון הלוי יוצא לקראתך בסנר, הוא נשמע, והנה אהרון הלוי יוצא לקראתך. מה קרה? הרי אהרון הוא לא לוי. הבנתם את הקושייה? כשהשם אומר שלח נא, משה אומר להשם שלח נא ביד תשלח. תשלח ביד מי שלח, רגיל זה אהרון. אז הוא אומר, והנה אחיך אהרון אחיך הלוי יוצא לקראתך ורחב סבך ליבו. מה פתאום הוא לוי? אהרון הוא לא לוי. אנחנו יודעים מה? הוא כהן. אז מה קרה? בעצם המציאות הזו בעצם הייתה ככה, היה צריך להיות אהרון הוא לוי ומשה הכהן, להתהפך. כיוון שהוא סירב, ככה זה החידוש של הנציב, כיוון שהוא סירב, מה שקרה שהתהפך. משה נהיה לוי ואהרון נהיה הכהן. קיצור, זה שהוא רוצה להגיד, אז לכל אחד התפקיד שלו, כלומר, מה שכתוב פה, משה ואהרון, לפי המדרש, שכל אחד בתחום שלו, כל אחד בתחום שלו, התחום של אהרון היה הקורבנות, והקורבנות במשמעות של הדברים, להביא פרנסה, להוריד את השפע של הפרנסה, של כל אחד ואחד. אז זה היה התפקיד של אהרון, זה היה עד יציאת מצרים, אחר כך שיצאו למדבר, הכל היה בזכותו של משה. הכל היה בזכותו של משה, אנחנו יודעים שהמן ירד בזכות משה, הפרנסה ירדה בזכות משה וכו'. אז בקיצור, מה שאומר הנציב כאן, זה שכל אחד היה לו תפקיד אחר, שהוא היה יותר נעלה מהשני. עכשיו אני רוצה בעניין הזה של מנהיגות, עד עכשיו ראינו האם זה גדול מזה, זה גדול מזה, כלומר, אבל שניהם כולם מסכימים שאם היה לנו אנשים שקצת דומים לאהרון ומשה, או משה ואהרון, כלומר,
לא בגדלות שלהם. קצת אם היינו אומרים את המידות של אהרון, את המידות של משה, אז המצב של העם היה נראה אחרת. אנחנו היינו רוצים מציאות אחרת, אבל אין לנו כזה. כל כך רוצים מנהיגים ככה רמי מעלה. לא צריך להתרגש מההתקפות על המנהיגים, כי גם על משה התקיפו אותו, להבדיל, כן? כן, גם את משה התקיפו, גם הוא, מיראו לו את החיים וכו'. אבל ככה, אני אגיד לכם מה כתוב בספר הרב פילבר. הרב פילבר היה, הוא עדיין, מי שיהיה בריא, הוא חי, הוא היה מאוד מבוגר, הוא היה מתלמידי הרב צבי יהודה בן של הרב קוק, מהתלמידים של הזה, והוא הוציא את כתבי הרב קוק בצורה כמו שיהיה מתאים לכל אחד ואחד, ויש לו ספר על פרשות השבוע. אז הוא אומר שכתוב על הפסוק בתהילים, גולמי ראו עיניך ועל ספרך כולם יכתבו. אומר על המדרש הזה, על הפסוק הזה בתהילים, גולמי ראו עיניך וספרך כולם יכתבו, דרשו באבות רבי נתן, הנה עוד פעם מתקלים בספר הזה, מלמד שראה הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון דור דור ודורשיו, דור דור ופרנסיו. פרנסיו הכוונה המנהיגים שלו. דור דור ומנהיגיו, דור דור ונביאיו, דור דור וגיבוריו, דור דור ופושעיו. גם את הפושעים הוא יראה לו. דור דור וחסידיו. ודור פלוני ועתיד להיות מלך פלוני. כל דור הראה השם לאדם הראשון את כל המנהיגים, את כל הפושעים, את כל מי שהתנגד. שאלה אם תמיד המנהיגים הללו, שהם נקבעו משמיים, ככה כתוב פה, שהקדוש ברוך הוא קובע גם, ודאי שהוא מנהיג בקנה מידה ארצי, לאומי, ודאי שהקדוש ברוך הוא קובע, כי יודעים כתוב אפילו מנהיג את העגלון, אפילו זה שמנהיג את העגלה של פעם, כן, אפילו זה ממנה, ואם ממנה את העגלון, זה הקדוש ברוך הוא, אז כל שכן מי שממנה את ראש הממשלה או את הנשיא וכו' האנשים הנבחרים. האם כל הזמן אלה שנקבעו משמיים להנהיג את תמיד הם ידאגו לטובת עם ישראל? אז מה הוא אומר בי במשנה במסכת בבא קמא? אומר כד רגיז רעיה על ענה עבידה נגידה סמייתה. כשהרועה, התרגום, רש"י מפרט את המשפט הזה, אומר כשהרועה כאשר הוא כועס על הצאן, מה הוא עושה? מנקר את עיניה של העז ההולכת בראש העדר, והיא נכשלת ונופלת בבורות והעדר אחריה. זאת אומרת, שימו לב מה כתוב פה, כשהרועה כועס על העדר, שהוא לא עושה מה שהוא רוצה, מה הוא עושה? מסמא את עיניה של העז שהולכת קדימה, וכל הצאן הולכים אחריה, ואז מה קורה כשהיא הולכת לא רואה? נופלת בבורות וכו' וככה, וכל העדרים, כל ערכיה. אז הוא אומר, זה נמשל. וכוח הקדוש ברוך שרוצה להיפרע מישראל, הוא ממנה להם פרנסים שאינם מהוגנים. אמרתם לו? כשהם לא ראויים, אז הוא נותן להם, שהם לא רואים טוב, אבל הם נכשלים, לא מנהיגים נכון. אז יצא לנו מכאן, יצא לנו מכאן שבן אדם, אתה רואה מנהיג, אתה אומר, וואו, זה כל מה שהוא עושה 100%. לא. כלומר, איזה שאלה הוא הציב בראש המשפט? הוא אומר, האם כל מי שמתמנה להיות מנהיג בישראל הוא באמת כל הזמן לטובתו? הוא אומר, לא, לפי זה לא. לפי זה רואים שהקדוש ברוך הוא לפעמים מסמא את עיניו של אותו מנהיג, והוא הולך בדרך לא נכונה, והוא מפיל כל את העם אחריו. כלומר, צריך לבדוק, עכשיו צריך כל, זאת אומרת, מה הבחינה של מנהיג? הבחינה של מנהיג לראות האם הוא באמת ראוי. האם הוא באמת ראוי? איך הוא בודקים הוא ראוי? לפי המעשים שלו, אם הוא באמת גדול עם ישראל,
או דואג לעצמו, לכיסאות שלו, לחבר'ה שלו. זה לא חייב להיות מנהיג ברמה של נשיא, ראש ממשלה. זה יכול להיות מנהיג של בית הכנסת, יכול להיות גבאי של רב של בית הכנסת, יכול להיות רב של קהילה או נשיא של קהילה, כל מיני. בחוץ לארץ זה יותר מקובל, כאילו נשיא הקהילה, יש סגן הקהילה, ראש הקהילה, כל מיני תפקידים. אתה יכול לבדוק, לראות את הבן אדם הזה, האם באמת דואג לעצמו, כל הזמן דואג למינויים, למנות כל החברים שלו, יקבלו משכורת יפה וישבו בשקט ונחת, או שמה שבראש מעייניו זה הקהל, זה הציבור. אז מכאן אתה רואה כלומר, שלא תמיד המנהיג הוא הולך לטובת העם. אז אומר פה איך נבחין בין אלה העבריים, הפרנסים, כלומר המנהיגים העבריים שהם פרנסי שעה, כלומר הם מסיימים תפקיד שלהם, איך אתה רוצה לראות אם באמת המנהיג היה ראוי או לא, שהם גמרו את התפקיד שלהם, נפטרים מן העולם, לא משאירים לכם כל רושם, ושמם בקושי נזכר בדורות הבאים. המנהיגים שאינם מהוגנים למנהיגי שעה, מה שאין כן פרנסים לדורות, שמתמנים לטובתם של ישראל, אינם נבחרים תפקידם אלא לאחר בחינת אופיים והתנהגותם. כלומר, אלה שרק דואגים לעצמם, עוד כמה שנים אחרי שהם כבר הלכו, וזה כבר מי זוכר אותם, מה הם השאירו, איזה רושם הם השאירו, שוכחים אותם לגמרי, אם עשו דברים רעים בכלל נורא והיום, אז הזיכרון הוא רק דברים לא טובים. גם אם עשו דברים לא טובים, עשו ככה באמצע הפרווה, מה השארת בעולם, בתור מנהיג, מה השארת בעולם? אז יש כאלה בכלל מי זוכר אותם, מה הם עשו לטובת עם ישראל, לטובת המדינה. זה דוגמה, אומר, אפשר למצוא את זה הבדל בין יהודה לראובן. מה אנחנו מוצאים בספר בראשית בין יהודה לראובן? ראובן היה הבכור, יהודה לא היה בכור, כן? בכל זאת, ראובן לא היה המנהיג. למה אנחנו רואים שהוא לא לקח על עצמו את האחריות. כשהאחים אומרים ביניהם, אבל אשמים אנחנו. אז מה אומר להם? טוב, נכון, אתם יודעים מה? למרות שהוא לא היה בבחירה. הוא לא היה בבחירה, אבל הוא אומר, אבל אשמים אנחנו. מה היינו מצפים שיגיד? נכון, בואו נראה מה... נכון, גם למרות שאני לא הייתי בבחירה, אנחנו אשמים. אבל מה אומר? אמרתי לכם, זה לא, אין פה נטילת אחריות. טוב, אמרתי לכם, הרי לא אמרתי לכם, תעלו, כלומר, אומר יופי, נו, אמרתי לכם, אז מה זה? טוב, יופי שאמרת, עכשיו מה אתה עושה? רק אומר את הפירוש הזה, לא בטוח שזה נכון, בסדר? או שהוא רוצה לשכנע את אבא שלו, כדי שלקחת את בנימין למצרים, מה זה אומר? את שני בני תמיד, אם לא אביאנו אליך. כלומר, מה זה הדבר הזה? כאילו, אתה לוקח את זה לא מציאות שיעקב יכול להסכים בתנאי. מה זה לא הנכדים של יעקב? איזה מתנאי כזה אומר, טוב, תיקח אותם. זאת אומרת, זה קבלת אחריות. ואילו ליהודה אנחנו מוצאים, הסיפור עם תמר, מה הוא אומר? ישר הוא מודה, צדקה ממני. זה דמות של מנהיג שלוקח אחריות על המעשים שלו. זאת אומרת, זה לא רק אחריות על הפרטים שלו, אלא המעשים של האנשים שלו. שלא עושים את התסמונת הזאת של הש"ג, כל הזה, הרמטכ"ל צריך לקחת עליו אחריות, אז מה הש"ג השם? אז היהודה לקח עצמו אחריות, זה דמות של מנהיג. עכשיו, משה ואהרון, שהם היו המנהיגים של עם ישראל מצרים, לא נבחרו לתפקידה באופן מקרי. גם לומדים מהפסוק, הוא משה ואהרון אשר אמר להם הוציאו, אדוני להם הוציאו בני ישראל מצרים וציוותם, הם המדברים אל פרעה מצרים להוציא בני ישראל מצרים, משה ואהרון. כן? אומר, כתוב על זה במדרש, אומר, הרבה נתייחדו עד שלא באו לעולם. עתידים ישראל להיגאל ממצרים, היה משה מתק עיניים. וכתיב משה היה רואה. משה היה מתוקן לתפקיד, כלומר היה מוכן לתפקיד שלו מההתחלה. אז אבל מה קבע את האישיות שלו שהוא ראוי להיות מנהיג? ומשה היה רועה.
כלומר, הוא רואה, כמו עכשיו קוראים מכירים את המדרש, הוא היה רואה את הצאן שלו וריחם, אז אתה רואה, זה האישיות של משה, הוא היה רואה, הוא היה בכל נפשו, הוא היה רואה, הוא מביא את הסבל של העם, הוא מבין את הקושי. ומה שהוא אמר, מה שאנחנו אמרנו, והם לא יאמינו לי, אז כתוב באותה שעה, אמרו שהם לא יאמינו לי, הוא דיבר משה שלא כהוגן, כן? אז הוא אומר, זה פעם אחת, הפעם השנייה, שהוא אומר, למה הריאות על העם הזה? כן? למה הריאות? כלומר, למה אתה עוזר? הכוונה, למה הריאות? תכף נראה מה זה למה הריאות? איך הוא יכול להגיד לקדוש ברוך הוא, למה הריאות? אז הוא אומר, זה העניין של זה התפקיד של המנהיג, ללמד זכות על עם ישראל, למרות שהוא עכשיו דיבר בצורה, לא מה אתה אומר לקדוש ברוך הוא, למה אתה הריאות על זה, אבל לא, זה המנהיג של המנהיג, הוא כואב לו, הוא רואה את העם, הוא סובל איתו, הוא מרגיש, אם הוא המנהיג לא מרגיש את הקשיים של העם שלו, הוא לא יכול למנהיג, מנהיג אמיתי זה אחד שמרגיש את הקשיים שלו, לכן הוא אמר, למה הריאות? הוא לא נענש על הדבר הזה של למה הריאות על העם הזה, כן? אז זאת אומרת, בגלל שעם ישראל, בגלל שהוא דאג לעם ישראל, הוא לא נענש על האמירה הזאת. משהו דומה לזה, אנחנו מוצאים אצל גדעון, הגדעון שעם ישראל היה תחת המדיינים שם, משלטו בצורה נוראית, והוא היה צריך לחבוט את החיטה מתחת לאדמה, בכל מיני מקומות שלא, כי המדיינים היו שולחים את כל הצול שלהם להשחית את כל הגידולים של עם ישראל, והיה סבל נורא והיום. ומה אומר הגדעון? אומר, בי אדוני יש השם עמנו, אומר לנביא, יש השם איתנו, ולמה מצאנו כל זאת? היה נפלאותיו, היה אתמול ליל הסדר, אבא שסיפר לו נפלאות, והדעות שלנו מצרים, איפה הוא? איפה כל הנפלאות? אנחנו, איפה המצב במציאות נוראית שלנו? לכאורה זה קנטור דברים, כאילו זה דברים שקשה לשמוע אותם, ככה אתה מדבר. על עם ישראל, על הקדוש ברוך הוא, איפה הוא? אבל בכל זאת, מה התשובה? לא רק שהשם לא כועס עליו, אלא אומרים לו, לך, נגלה אליו, השם נגלה, עכשיו לא על ידי מה זה, השם נגלה אליו לגדעון ואומר, לך בכוחך זה, והושעת את מדיין, הושעת את ישראל בקרב מדיין ולא שלחתיך. קבל מהקדוש ברוך הוא השליחות לראות שהוא יהיה השליח. למה? איזה כוח? לך בכוחך זה, והושעת את כוח זה, למדנו את זה אז, שאמרנו ספר שופטים. לך בכוחך זה, איזה כוח? זה כוח של הלימוד זכות. בכוח הזה שלו, זה מנהיג אמיתי, שכל הזמן מחפש ללמד זכות על עם ישראל, לא לקטרג עליהם כל הזמן, לקטרג עליהם, להגיד כמה הם לא טובים וכמה הם לא בסדר. אומר לקדוש ברוך הוא, הנביא יכול להגיד, שמע, תסתכל מסביבך, אתה בעצמך, יש לך, אבא שלך עובד עבודה זרה, מה הסיפור שלכם? לא, הוא לא אמר לו כזה, לך בכוחך זה והושעת את ישראל, לך בכוח הזה של לימוד זכות, כן? לימוד זכות על עם ישראל, לך בכוח הזה של לימוד זכות על עם ישראל ותושיע אותו. כלומר, עכשיו נגיע אליו, זאת אומרת, זה המנהיג, המנהיג האמיתי, שהוא מלמד זכות על עם ישראל. וגם הרמח"ל אומר את זה, ואלו הם הרועים האמיתיים שהקדוש ברוך הוא חפץ בהם הרבה. אומר הרמח"ל, מה זה המנהיג האמיתי שהוא מרוצה ממנו ורוצה אותו? זה שמוסרים עצמם על צונו ודורשים ומשתדלים על שלומם וטובתם בכל הדרכים ועומדים תמיד בפרץ להתפלל עליהם, לבטל הגזרות הקשות, לפתוח שערי ברכה. אומר הרמח"ל, הרבי חיים משה לוצאטו, איזה ספר הכי מפורסם הרמח"ל חיבר? מסילת ישרים. אז הוא כותב שמה, בסוף פרק י"ט הוא כותב שמה, אלה הרועים האמיתיים של ישראל, שהקדוש ברוך הוא חפץ בהם הרבה, שמוסרים עצמם על צונו ודורשים ומשתדלים על שלומם וטובתם בכל הדרכים, ועומדים תמיד בפרץ להתפלל עליהם, לבטל הגזרות הקשות, לפתוח שערי ברכה. למה זה דומה לאב שאינו אוהב שוב אדם, יותר מה שהוא רואה שאוהב את בניו אהבה נעימה. והוא דבר שהטבע יעיד עליו. כלומר, מהאדם ואוהב את הבנים שלו, לא צריך להוכיח את זה.
בזה, זה טבעי, אתה עושה את זה טבעי. גם המנהיג האמיתי שעושה את זה טבעי, שהוא דואג לבנים שלו. כמו הציבור זה כמו הבנים שלו. עכשיו, לא רק משה זכה להיות מנהיג כזה גדול, לא רק משה, אלא גם האחיו הגדול אהרון נבחר לתפקידו מבני המעלות שלו. היו שונות, אבל שונות משל משה, אבל שקולות, מושבות. הוא אהרון ומשה, הוא אהרון ומשה. בכל מקום הקדים משה לאהרון, מקום אחד הוא אומר הוא אהרון ומשה, מלמד ששקולים זה כזה. ועוד אמרו, לא משה גדול מאהרון ולא אהרון גדול ממשה בתורה. רבי אבא אומר, משל למלך שהיו שתי מרגליות טובות ונתנו בכך במאזניים. לא זו גדולה מזו ולא גדול, כן משה ואהרון שווים. ברוך המקום שבחר בשני האחים האלה שלא נבראו לה לתורה לכבודם של ישראל. כן? עד כדי כך שנבחר אהרון, ומה המיוחד באהרון? שהוא עד כדי כך משווים אותו למשה. אז כתוב באליהו רבה, בספר אליהו רבה. אהרון עושה שלום בין ישראל לאביהם שבשמיים. ובין ישראל לישראל. כן? ובין ישראל לחכם, ובין חכם לחכם. כן? ובין אדם לחברו, ובין איש לאשתו. כמו כן לא יתעלם אהרון מאחריותו לחטא העגל. זה המנהיג האמיתי. מה יכול להגיד? מה אני אעשה לו? עם עשה כזה, כן, אבל אהרון, הוא לא יתעלם מאחריות אחרת. הוא ידע שהבורות, הבערות הם שיבואו לחטא זה. כלומר, לא רק הוא שלא הטיל את האשמה על הישראל, עשה הכל לבאר את הבערות. יודע אהרון בעצמו שבא בחטא העגל דבר גדול לישראל על ידו, הקושר חבל עול ברזל במותניו ומחזר על כל פתחי ישראל, וכל מי שלא יודע קרוא קריאת שמע, מה עשה אהרון כדי אומר, העבודה הזרה הזאת של העגל באה מבערות ובורות. איך אני עכשיו עושה? לא טוב, הם אשמים, מה אני אעשה? מה הוא עשה אחרי חטא העגל? כל השנים שהיו במדבר היה כאילו קושר חבל למותניים שלו, והולך מבית לבית, מכל איש ואיש, כל אישה מלמד אותם, לא יודעים מה זה קריאת שמע, מלמד את קריאת שמע, מה זה מצווה, מה זה הלכה, זה כל הרבה, חוץ ממה שעושה שלום ורודף שלום, אז הוא קיבל על עצמו אחריות אחרי חטא העגל, שלא יבואו לידי עוד חטאים כאלה. אז בעצם משה ואהרון בעצם נותנים לנו איזה מראה, איזה דמות, חיקוי, שאנחנו רוצים שזה דמות של מנהיג. אתה מסתכל מסביבך, אתה אומר, מי יכול להיות מנהיג של עם ישראל, של העיר, של הקהילה, של בית הכנסת, של כל מיני זה, מי יכול להיות מנהיג? איפה אתה רואה שהבן אדם כל הזמן לא מעניין אותו הוא, את עצמו, לא כמו משה ואהרון, לא מעניין אותם עצמם, כל הזמן עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל, למרות שכמה הוא סבל מעם ישראל, משה, כמה הוא אומר עוד מעט נוסקה לנו כל זה, אבל בכל זאת הוא כל הזמן פרגן להם. כשהשם רצה להשמיד אותם, הוא אומר, אם לא בכן עם מסביבך, עד כדי מוכן שימחה שמו בספר התורה עד כדי כך. זה מנהיג אמיתי, זה מנהיג שהוא יודע מה זה מנהיגות לטובת, לפעמים גם צריך לעשות עבדות, צריך להיות קשוח, צריך להעניק, זה תפקיד של המנהיג. אבל כל זה בא מתוך נאמנות לתפקיד שלו, מתוך אהבה לציבור, או זה מתוך רוע, או מתוך רצון שיהיה להם קשה, כמו פרעה. היה מנהיג, אבל מנהיג רע. נסיים בדבר אחד, בספר משך חוכמה. בפרשה הבאה יש פסוק, פרשת בו, יש פסוק, כתוב שמה, גם האיש משה גדול מאוד בארץ מצרים, בעיני עבדי פרעה ובעיני העם. אז הפסוק הזה מעיד שגם עבדי פרעה העריצו את משה. גם על זה. מילא, אתה אומר, העם, לא כל כך פשוט, שהעם ישראל יעריץ המנהיג שלו, כמה יודעים כמה זה קשה להיות מנהיג בעם ישראל. כי תמיד ימצאו, גם משה רבנו, איך כתוב שלב, שלא כל עם ישראל בחר. ויבכו אותו. ואצל אהרון כולם בחרו, כי הוא לא היה המנהיג המוביל. משה היה. כן, ככה זה קשה להיות מנהיג של כולם, כתוב אצל מרדכי, ורצוי לרוב אחד. מה לעשות?
רצו, לא כולם, לא לכולם הוא היה רצוי. אז זה המעלה של מנהיג, נכון שיכול למסור את עצמו, אבל לא תמיד הוא יכול להיות טוב לכולם, כלומר, אם הוא עושה דין, משפט, אז צריך להחליט. אז מאיפה צומח מנהיג? אומר המשך חוכמה, מאיפה צומח מנהיג? צומח מנהיג, אתה יכול לצמח מנהיג שאנשים רואים, וואו, הוא עושה, צומח מהעם. הבן אדם הזה מיוחד, הבן אדם הזה עושה כל מיני מופתים, כל זה, כן? פתאום, כאילו זה, וואי, איזה אחד כזה פתאום צמח מתוכנו, פתאום אחד צומח כאילו שהוא כזה גדול, פתאום זה, פתאום עושה אותות ומופתים, יודע מה יהיה פה ושם. אז איפה זה התחיל? זה התחיל מהעם. אחר כך זה עובר כשהגדולים שומעים, אומרים, מה הולך פה? מה, זה נראה להם שטותי, נראה לזה, אבל מה, פתאום רואים שהעם, כולם מעריצים אותו. אז מה קורה? מעריצים אותו. אז טוב, אז אין ברירה, טוב, ואם כל העם רבים אחריו, אז איך אומרים היום? אומרים היום, ולהשתבח שמה איזה גשם לרד. מה אומרים היום? אומרים היום, אתה הולך למישהו של כוח. אתה אומר, רגע, איך פלוני אלמוני תומך בבן אדם ההוא? אבל הוא בן אדם ההוא. אז הוא אומר, למה? כי יש לו כוח. יש לו כוח. מה זה כוח? יש לו כוח פוליטי, יש לו אנשים מסביבו, דברו. אבל למרות שאתה בעצמך, אתה פקרק בבן אדם הזה. כן, אבל מה לעשות? העם מרים אותו, לשתות, הוא פתאום יכול לדבר, פתאום יכול לעשות דברים עם זה, פתאום זה. אז גם אנשים כאילו המורמים, שאם הוא לא יהיה ככה, אז זה לא היו שמים אליו, אבל רואים שיש לו כוח פוליטי, כוח זה שיכול לעשות, אז אין להם ברירה, אז מתחברים לבן אדם. זה אפשרות אחת של מנהיג שהוא יכול לצלוח, אבל יש מנהיג אחר שהוא לא מהעם. במי הוא נכבד? בעיני הוא נכבד, קודם כל האנשים הגדולים, המשכילים, אוהבים אותו, רואים אותו שהוא באמת אדם משכיל, אדם שהוא שופע חוכמה, אדם מדבר לעניין, מדבר בנחל, מדבר בצורה מאוד סבירה, אתה רואה שכל השערות שלו הן נכונות, כל המחשבות שלו מנתח אותן בצורה מופתית, כל מה שהוא עושה בצורה שכלית, לא נבואות בזה. אז האנשים הגדולים מתחילים להעריך אותו. למה זה? מתוך הבנה, מתוך שכל, מתוך ראייה של שכל ישר. אתה רואה, אתה אדם לפניך, לא באותות ומופתים, לא בעצם פלאית, כן, מצאתך מיד תתערי נפלאות, לא, רואים אותו שהוא זה. אחר כך שהגדולים מעריצים אותו מבחינת החוכמה שלו, מבחינת התבונה שלו, מבחינת ההנהגה שלו, ומנהיגים אותו, אז זה יורד לעם, יורד לעם. עכשיו, מה אתם אומרים? משה שייך לקטגוריה הראשונה או לשנייה? מה אתם אומרים? תפתחו את הרמקולים, המיקרופונים. משה רבנו, אני חוזר על הראשון, הקטגוריה הראשונה שהמנהיג צומח מהעם, ההתלהבות של העם, ורק גדולים נכנעים לעם, ומכירים בגדולתו, ואילו הפן השני, שהמנהיג צומח מלמעלה, צומח מהכרה של הגדולים, של הדור, ואז צומח מלמעלה, ואז אחרי זה העם קולט. משה רבנו לאן הוא שייך? לראשון או לשני? לראשון? לראשון, צמח מלמטה. לא. משה רבנו לא צמח מלמטה. משה לא צמח מלמטה. הוא לא היה עם עם ישראל. זוכרים כל הגדולה של איפה? הרי אמרנו שמשה רבנו, הם לא הכירו את משה בכלל. הם ראו, ידעו על איזה אחד שהיה אצל פרעה גדל. מי התייחס אליו בכלל להתייחס אליו? למה אחד הפירושים של הנציב, שאהרון היה גדול ממשה בעיני העם, כי הם הכירו את אהרון, לא הכירו את משה, רק אחר כך שראיו את משה. זאת אומרת, אז זה דווקא הפן השני. הפן השני שמשה דווקא בעיני פרעה, איך כתוב שם? גם האיש משה גדול מאוד בעיני עבדי פרעה, ובעיני העם. תשימו לב, איפה הגדולה של משה? בעיני פרעה, עבדי פרעה. זאת אומרת, העבדי פרעה מעריכים את משה, אלה, העבדים לא היו העבדים, אלה שמנקים את הזבל.
עבדים הכוונה, כל השרים נקראים עבדים בתקופה ההיא. כל אלה נקראים עבדים, הסגנים, המרכ"לים, ראשי לשכות, מה שהם קוראים במילים יפות, שם כולם נקראו עבדים, כן? אבל מאיפה הכרה במשה? הכרה במשה שהוא גדול, בא דווקא מלמעלה, דווקא מלמעלה. משה רבנו לא גדל עם העם, אולי זה אחד הסיבות. זה אחד הסיבות שמשה לא גדל עם העם, איך אומרים? אין נביא בעירו. תראו לכם חבר שלכם בשכונה, פתאום נהיה זה, אתם אף אחד לא תקראו לו, לא הרב, לא מנהיג, לא ראש הממשלה, לא כלום, זה שיחק איתי גבולות, זה שיחק איתי כדורגל, בחייך, נו מה, אתם גדלתם עם, מי שגדל בעכו, גדל עם ראש העיר הקודם, נכון? אני שמעתי אנשים שגדלו איתו, בעכו היה שחקן כדורגל, איך הם זלזלו בו, בכל זאת, הם גדלו ביחד, היו בזבל, בכל הדברים ביחד, קשה לצמוח, לכן אומרים אין נביא בעירו, נביא זה לא דווקא נביא, כמובן מנהיג יוצא מהזה, אתה לא יכול לנהיג, צריך זה, אבל משה לא היה כזה, משה לא גדל בתוכם, משה לא גדל, אהרון גדל בתוכם, לכן הכיר אותו, אבל משה גדל 60 שנה, לפי הערכה בערך פחות או יותר, מגיל 20 עד 80, הוא לא היה נמצא בעם, העם שכח אותו בכלל, לא זכר אותו, כשהוא בא לשם, היה צריך להגיד להם משה, צריך לעשות מופתים, לא האמינו בו, כן, לא האמינו לו. אז לכן, אז משה רבנו, זה מה שאומר, לא, זה לא אני אומר, זה אומר בעל משך חוכמה. אולם האיש המכובד מצד פעולותיו, הזרות והנפלאות, הוא יתעלה תחילה מן ההמון. כלומר, זה שמכבדים אותו העם, רואים, עושים נפלאות. הוא אשר בעיניים פתוחות יחשבו לאלוקי, לאמור, הוא בלתי טבעי, כאילו, וואי, הוא ממש איש אלוקים, איזה מופתים הוא עושה. והתפעלו עליו שקרים ופליאות וסיפורים מפליאים, כל מיני סיפורים מפליאים. אני חושב שהמשך חוכמה היה מיליטאי, כן, מהצד של המתנגדים לחסידות, כן? אז אולי הוא גם מכוון עליהם, אני לא יודע, אולי, השערה. והתפעלו עליו, והתפלו עליו שקרים ופליאות, בסיפורים מפליאים, עד כי התפרסם שמו אצל ההמון, וגודל הפרסום יעש כנפיים גם בליבות הנבונים בעם, להטיל ספק בליבה נבוא, לא לחינם. כלומר, מה אומרים השם? אם כולם אומרים עליו שהוא עושה נפלאות, אז גם אלה שלא קיבלו אותו, לא דרו אותו, אולי יש בזה משהו, לחייכם. אם כולם אומרים ככה, אולי באמת יש בזה משהו. עד כי הם יכבדו והניסיון יוכיח על זה. שמעתם? אומר, והניסיון יוכיח על זה, שמלמטה שתומך, מספרים סיפורים טובים על כל מיני, על מנהיגים כל מיני אנשים מסוימים, כל מיני סיבלות שלא היו ולא שמעו ולא היו מעולם. והנה משה נקרא איש אלוהים, כי הנהגתו הבלתי טבעית הייתה אלוקית באמת, עלה לשמיים וירד, גוזר ומצווה על כל חוקות הטבע, משטר השמיים. הוא אמר, השמיים עכשיו יורידו גשם, עכשיו יורידו אותה בתוך אש, כל הזה. מפיח פיו ויבלעו שכין, כולם יהיה להם שכין, בהרים ידו באו חיות מקצוות הארץ. כן? אז הוא גם אומר, מאלה ההמון במצרים נחרדו, נבעטו, התחילה הזה, לא כן החרטומים ושרים בדם צרדק, הגשו לאמור, כלומר, כל העם אולי התפעל ממשה, אבל האנשים החכמים של מצרים, לא בהתחלה, לא הבינו בו, דם גם אנחנו יכולים לעשות, צרדק גם אנחנו יכולים לעשות. מתי אחר כך, עד מתי זה רק אחר כך. רק בסוף הם הכירו בגדולתו שלו, כלומר, הוא צמח קודם כל מההכרה של אותם עבדי פרעה, חכמי פרעה הבינו שיש פה משהו נפלא יותר מהם. וזה נתפרסם שמו אצל האצילים, כי הם הבינו חוכמתו והפליגו בהנהגתו. מצד זה נתפרסם שמו התחלה אצל האצילים בעם, החכמים מעבדי פרעה, אחר כך אצל העם. זאת אומרת, אפשר לקחת את הדבר הזה של הבעל משך חוכמה לכל מיני כיוונים, כל אחד יכול לחשוב מה שהוא רוצה לגבי העניין הזה של המנהיגות. זה מה שהוא אומר, דברים שהם לכאורה בזמננו היום, מה מתפעלים יותר? אחד שהוא חכם גדול, הוא יודע, חכם יותר, זה,
כל אחד שעושה כל מיני קוסמויות, כל מיני פעלולים, על מה אנשים רוצים, סיפורי ניסים, אתה רוצה לשכנע מישהו ללכת לחכם פלוני, הוא עושה נפלאות. תגיד לו, הוא יודע, הוא למד הרבה שנים, הוא יודע לנתח טוב, הוא יודע לפרש טוב, הוא יודע לנתח את הבעיה שלך, הוא לא יכול לעזור לך בהסתכלות שלו, לא, אם הוא לא עושה, זה נפלאות, ניסים ונפלאות, תן לך מים, פתאום כל הבעיות שלך ייפתרו, הוא עונה לך, עושה לך ככה, ופה ושם כל הבעיות שלך, אוקוס פוקוס מוקוס, כל מיני שיגעונות ושיגעונות, אז אתה לא הולכים אליו. זה נשאר בבסיס של זה, כמו צדיק, כבר החליט שהוא צדיק, בגלל שהוא שמעו עליו שהוא עושה א' ב' ג' ד' ה', ומי אמר זה נכון, אולי זה לא נכון, כן? אז כבר ההמון, איך אומר המשך חוכמה, ההמון מהלילים אותו, זה שגם הגדולים כבר הגדולים כבר משבחים אותו, כבר גם נכנעים טוב, הם לא יכולים, אתה לא יכול להגיד מילה, מה אתה שומע, כולם מדברים בצורה נכבדת, מה אתה תגיד, מה אני לא מקבל את זה? לכן מה שפתחנו, שהרב פילבר אומר, כל מנהיג, לא משנה איזה מנהיג, כן? כל מנהיג או הציבור, צריך למדוד אותו לפי המעשים שלו. ביום צרה, האם הוא עוזר לאנשים, האם הוא בורח, האם הוא דורק רק לעצמו או דורק לאחרים. זה הבחינה, מעשיך יקרבוך, מעשיך זה ככה נמדד האדם. לא בסיפורי מעשיות, סיפורים על כל מיני, יכול להיות שבן אדם יכול לעשות ניסים נפלאות, אבל זה לא מה שקובע. אנחנו מאמינים במשה רבנו, לא בגלל הניסים הנפלאות שהוא עשה, כן? למרות שכתוב, ויאמינו בהשם ומשה עבדו, לפני זה לא הייתה אמונה, הייתה אמונה, אבל לא הייתה אמונה מבוססת. אחרי שהם ראו את כל זה, אי אפשר לבנות אמונה של בן אדם על פי ניסים נפלאות. אתה רוצה לבנות, זה יכול לעזור בסוף, כבר לקבע את האמונה. אבל אם אדם לא משקיע באמונה שלו, לא לומד איך להאמין, במה להאמין, באיזה להאמין, אז גם יבוא אחר כך ניסים נפלאות, הם לא ישכנעו אותו. הניסים והנפלאות, השינוי בדרכי הטבע, הם מועילים למי שכבר יהיב חוכמתה לחכמים, כלומר, יש בו אמונה, ואז זה כזה, יופי, עכשיו זה אני. אבל אנחנו רואים את זה, מי שהיה לו נס, הוא משהו, פתאום מתפעל מזה, כלומר, אין לו בסיס של אמונה, אבל פתאום הוא רואה משהו נפלא, הוא אומר, קרא לו משהו בחיים שהוא באמת כאילו אותו, אז באותו, בתקופה הראשונה, אז הוא באמת, הוא מתחיל להבין, לחשוב, וואי, איפה אני הייתי עד עכשיו, אז זה, יש מנהיג לעולם זה, אבל זה הולך, במשך הזמן, זה הולך ומתפוגג. למה? כי זה לא בעל שטח של אמונה. זה לא בן שהאמין בתוך כל ליבו יש לו את האמונה הגדולה, והנס והפלא שהתרחש לו, זה בנה אותו. לא, מאיפה האמונה שלו נבנתה? מנסיבלות. מנסיבלות לא בונים את האדם. לא בונים את האדם, לא בונים את האמונה. זה יכול לחזק. לא יכול לחזק. כמו שאדם ששומע שיר מלא רגש, מלא אמונה בהשם, זה יכול באותו זמן כאילו להשפיע עליו. אבל זה לא מחזיק מעמד. אם אדם לא קודם כל ממלא את עצמו, ממלא את עצמו באמונה, בתורה, בזה, רק זה, השיר הזה, שהוא יכול לחזק אותך. אבל לבנות את כל האמונה שלך על שירים, על דברים שזה, זה נופל, זה לא מחזיק מעמד, המציאות היא כזאת, המציאות היא אכזרית. כלומר, שאני מכיר אנשים שהתקרבו בגלל דברים שקראו להם, אבל מה קרה במשך הזמן? פתאום הם עזבו. פתאום כל מיני דברים שהתרחשו, אישית, אני מכיר אנשים כאלה. בצעירותי, הכרתי אותם בשכונה שגרתי בנתניה, שהיו כאן כאלה, שפתאום היה התלהבות, רוח ואש, ותמרות השם, וזה, וכבר אתה לא נחשב, אתה כבר שהיית דתי מנעוריך, מהבת גדלת תינוק, גדלת בית דתי, כבר הוא לא מחשיב אותך, הוא כבר עלה לגובהי מרומים, הוא כבר נהיה שר של מעלה. אבל מה זה לא מחזיק מעמד. זה מחזיק מעמד, ככל שהעלייה מהירה, דיברנו על זה הרבה פעמים, ככל שהעלייה מהירה, הנפילה היא גדולה. אתה קופץ לסולם, לא אתה. כשקופצים לסולם כמה מדרגות, ולא דרגה אחרי דרגה, מדרגה, אלא קופצים בתחת הנפילה, יכולה להיות ריסוק עצמות. לכן לא צריך להתפעל ממה שרואים מהעיניים.
כלומר, צריך לראות ולהבין ולנתח את הקדוש ברוך הוא נתן לנו את השכל, ולמדנו בראשית, אני זוכר, העניין של כל התורה היא על פי השכל, שכלית, הקדוש ברוך הוא ברא את השכל כדי להשתמש בו בעבודת השם. עבודת השם זה גם לבחון את המנהיג, לבחון את המנהיג האם הוא באמת מנהיג שדואג לעם, דואג לציבור או דואג לעצמו. וזה, וברוך השם, אני סומך עליכם שאתם יודעים להבחין בין א' לב', בין ג' לד', וגם אם לא חייבים להגיד את זה ברבים, בכל רם, את מה שאתם חושבים, אפשר לחשוב את זה בפנים ולהחליט את המעשים על פי מה שאדם רואה ולא על פי מה ששומע, כל ההמולות וכל הזה. בעזרת השם נזכה שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו מנהיגים שיהיו מנהיגים אותנו באמת לטובת הציבור, בעזרת השם. אז שיהיה ערב טוב לכולם. ערב טוב. ברוכים תהיו. לילה טוב. אז אולי מחר נעשה שיעור, אני יודע לכם. תראו, ברוך השם, הזום היה בסדר. הזום היה בלי הפסקה, השתבח שנולד. ברוך השם. ברוך השם. השתבח שנולד, יופי. טוב, אז בהצלחה לכולם, לחודש טוב. להתראות, לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. פרץ. לילה טוב. יישר כוח.